אהלן חברים, שבוע טוב, ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט דייט עם עצמי. היום אנחנו ביום מאוד מאוד מיוחד, אנחנו חוגגים לרעותי יום הולדת. מזל טוב. רגע, חכי, הכינותי מראש. היום יום הולדת, היום יום הולדת. וואו, איזה השקעה. רעות. מזל טוב רעות, מזל טוב. תודה. רעות שלנו בת 27. איך המרגש? וואו, מפחיד, מתקרבים ל-30. מתרגשת? עוד מספיק רחוקים. כן. אני מתרגשת, כן. לא, אני גם חושבת כזה, היום בנסיעה לכאן חשבתי על כזה מה הספקתי השנה, ושזו הייתה אחת השנים הכי מיוחדות, וגם תאונות רגשית שהיו לי, אז זה כזה מגניב כאילו לחגוג עם הולדת ככה. שנה של החלטות חשובות, שנה של שינויים, גם מלא שינויים היא עשתה. מלא שינויים. נכון. וואי, אז יאללה, ברכה ו... יאללה, אני מחבה. תשתפי אותנו, מה את מאחלת לעצמך לשנה הקרובה? נראה לי שאני מאחלת לעצמי בעיקר חמלה עצמית. זה משהו שככה, בתור פרפקציוניסטית למופת, שלמדה לקחת אחריות, אז פרפקציוניסטים שלוקחים אחריות, לוקחים אחריות גם על כל הרע. אז השילוב של זה עם חמלה עצמית, לדעתי, זה השילוב המנצח. אז זה מה שהייתי רוצה ככה לאחל לעצמי לגיל 27. יש. אני מחווה את ה... זה קרה. שתזכי לשנה הבאה. עכשיו אנחנו צריכים להרים אותך עם הכיסא. ו-120 שנה. עד 100 פלוס 120 שנה. יש. אמן. תודה. מאחלים לך שכל מה שאחד לעצמך יתגשם, ואני אישית, אני בטוח שגם דורון לנו ספק, שאת בדרך הנכונה, ואת עושה דברים מדהימים, ואת כבר שם. זאת אומרת, זה לא להגיע לאנשהו, את כבר שם. תודה. רואים את זה. איזה כיף לי. ומה יותר סימבולי מביום הולדת שלך לדבר על ייעוד? האמת שבדיוק חשבתי על זה, זה ממש סימבולי, כי זאת השאלה שהתעסקתי איתה עכשיו קרוב ל4 שנים, וקמתי איתה בבוקר והלכתי לישון איתה בלילה, ואשכרה לדבר על זה ביום הולדת שלי ועוד בפודקאסט, תקשיבו מבחינתי, זה עשיתי את שלי כאילו כבר עכשיו. עשי. ממש. איזה כיף. וביחד איתך, עוד כל מי שמקשיב לנו, יקבל את מתנת הייעוד. כן, אני חושבת זה גם ממש כאילו מתחבר לשאלה שלי, שככל שעובר הזמן, צעירים בגיל שלי פתאום גם מתחילים להכיר את המילה ייעוד. כי בוא נחשוב על זה שנייה, ההורים שלנו לא דיברו איתנו בלקסיקון הזה, נכון? של המילה ייעוד. אף אחד לא שאל אותנו, גם לא אותי, שאני הכי צעירה פה, גם לא אתכם, שכזה הפרשי גילאים זה. אף אחד לא שאל אותנו, עידן, מה הייעוד שלך? מה תרצה לעשות בחיים? זה תמיד שאלה שכזה נגמרת בגיל 5, ואתה אומר, קבאי, מפורסם, שחקן. אבל אז שמתבגרים ובאמת צריך להחליט, וכבר כאילו קיבלנו איזשהו סט כלים בעולם, ואיזשהו זווית ראייה מסוימת, כבר לא שואלים אותנו את זה. ויותר אנחנו מנסים לנווט בנתיב של החיים. אז מה אתם חושבים שהשתנה? בין הדור שלנו, שלי שמתחיל לשאול את עצמו את השאלה הזאת, לבין הדור של ההורים שלנו, שבכלל לא חשב על זה בכלל. אני חושב שמאיפה שאני נמצא, דווקא ההורים לא שאלו את עצמם את השאלה הזאת, והם התעוררו באמצע חיים, ופתאום שואלים את עצמם, רגע, למה אני פה? מה הייעוד שלי? מה המתנה שלי? מה באתי לעשות בעולם? וכשהם שואלים את השאלה, הילדים, שזה בני דורך, שומעים אותם ורואים אותם, מתמודדים עם השאלה מה הייעוד שלי, ואומרים, אני לא רוצה לחכות עוד 20-25 שנה, כן. בשביל לשאול את השאלה הזאת, אני רוצה את התשובה עכשיו, אני לא רוצה להתעורר באמצע החיים, ולהבין מה שאני לא מבין, אני רוצה כבר עכשיו להתמודד עם השאלה הזאת, ולהיות על הדרך שלי כבר עכשיו. לכן אני חושב שיש איזה שינוי, קפיצה קוונטית בדור הזה, ששואל את השאלות החשובות כבר בהתחלה, כבר בגיל 20 פלוס. אבל זה קטע, כי ההורים שלי אף פעם לא שאלו את עצמם את זה, ואני התחלתי להתחבט עם השאלה הזאת כבר אחרי הצבא. כבר באמת כאילו מגיל 20, ואף אחד לא לימד אותי לשאול. זה משהו בי בער מבפנים, ופתאום כשהתחלתי לחקור גיליתי שגם בחברים שלי, ולא דיברנו על זה בינינו, וזה פשוט קרה, אבל זה לא קרה אצל הדור של ההורים שלי, אז כאילו מעניין אותי איך זה קורה. אני קודם כל חושב, אני יודעת,
אתם מכירים אותי, ואתם מכירים את כל התכנים שאני מעלה ומשתף ומדבר עליהם, ואני המון משתמש במילה ייעוד. לאחרונה אני מרגיש שאני טיפה מתרחק ממנה. לא במהות של המילה, אלא במילה עצמה. יש איזה משהו במילה הזאת שאני שם לב, במיוחד אצל צעירים, שזה טיפה יוצר איזה דיסטנס. זה כאילו זה נשמע איזה משהו גבוה, רחוק כזה. הרבה גם חושבים שייעוד זה עבודה. דיברת מקודם, ילד בן 5, קבאי, זה, כאילו אנשים ישר לוקחים את זה לעבודה. ואני בכלל לא ידעתי את ההגדרה של ייעוד בתור ילד. זאת אומרת, אני ידעתי שיש עבודה, שיש איפה אני ארגיש שאני מממש את עצמי, אבל שיש משהו כזה שנקרא ייעוד, ושאני צריך לחפש אותו בכלל. שאני צריך להגדיר אותו, כי אם אני אגדיר אותו, אז יהיה לי תשובות לא רק לאיזה עבודה אני רוצה לעבוד, אלא גם לשאר התחומים בחיים, שזה משהו שהוא קודם להכל, והוא מכווין אותי כמו איזה מצפן, אם זה בזוגיות, עם הילדים, בעבודה, עם החברים, ואז אני יודע באיזה דרכים ללכת, איזה החלטות לקחת, ואני חושב שהדור של היום, גם בגיל שלך, אני גם רואה את זה עלייך, וגם על עוד אנשים שאני מכיר בגילאים האלה, שואלים את השאלות בגיל הרבה יותר מוקדם, ואני חושב שזה בגלל שהם נחשפים לידע, בגיל הרבה יותר מוקדם. לא היה לנו את הפודקאסטים, את היוטיוב שכל היום היינו רואים, טיק טוקים בכלל, היום אתה מקבל את הידע הזה על בסיס יום, פתאום קופץ לך איזה מנטור, איזה מישהי מדבר, אז אתה מתחיל לשאול שאלות, ואני ממש מרגיש את זה, אני גם רואה את זה בקהילה שלי, שאני מקבל הרבה הודעות מצעירים פתאום, שמתעניינים ורוצים להבין, סיימתי צבא, מישהו שולח לי יודע, סיימתי צבא, אני ככה לא יודע מה אני אמור לעשות, אני מחפש את הייעוד שלי. איפה אחרי צבא אני ייעוד? איזה ייעוד? לגמרי. אני גם רוצה להדגיש, שיש גם בלבול סביב הנושא של ייעוד. לא לכולם ברור, כשהם אומרים ייעוד, למה הם מתכוונים. הרבה אנשים, בשבילהם ייעוד זה איזשהו יעד, וזה לא. הרבה אנשים, בשבילהם ייעוד זה הסיבה, למה אני כאן. חלק מהם זה מה באתי לעשות, אבל לא רק קריירה, אלא מה אני עושה שנותן לי משמעות. אז אנחנו צריכים להגדיר ביחד מה זה ייעוד. ובשבילי אני יכול להגיד שייעוד זה מעין כוכב הצפון. והייעוד מסמן לי את הנקודה שממנה ועד איפה שאני נמצא היום, זה הדרך שלי. והייעוד מאפשר לי לדעת אם אני בדרך שלי או סטיתי מהדרך שלי. זה בשבילי הייעוד, ולכן הוא סוג של כיוון. והוא לאו דווקא איזה משהו שהוא מחושי, שהוא תשובה, שהוא מדיד ובר השגה וריאלי, עם לוחות זמנים. גם אם אני אגיע לייעוד שלי ביום האחרון של החיים שלי, וואו, מה שחשוב זה שהייתי על הדרך, מה שחשוב שנהניתי מהדרך, מה שחשוב זה שמימשתי את עצמי ומממשים בדרך אל הייעוד. יש בזה איזה משהו נורא מרגיע, שזה בעצם לא תשובה אחת, חד ערכית, זאת אומרת זה לא איזה טייטל נורא ספציפי, זה אוסף של דברים, כי נגיד אני עכשיו עושה איתכם את הפרויקט הזה של דייט עם עצמי, ובבטן שלי זה מרגיש לי נכון, ומצד שני אני יודעת גם מה מרגיש לי לא נכון, אז יש לי כאילו את האינדיקציה לדעת, זה ממש כוכב הצפון, אני לומדת עכשיו הומאופתיה, בבטן שלי זה מרגיש לי נכון, זה מרגיש לי שאני בדרך, ומה שחיפשתי בעצם שנים, שזה את הטייטל, שדיברתי על זה עם עידן מי יודע כמה זמן, אין לי אותו כרגע, אבל זה כל כך מרגיש לי נכון, שזה כבר לא מפריע לי, ושחררתי מזה, וזה מבחינתי עשה לי הבדל נורא גדול, וגם הרגיע בי איזשהו משהו שבער בי כל כך הרבה זמן. את יודעת, אני חושב שהרבה רוצים להגדיר את הייעוד הזה, רוצים את המשפט הזה לאינסטגרם, או את הדבר הזה שאומר להם בדיוק לאן הם הולכים, ואני יכול להבין את הצורך, כי גם אני צריך את זה. אבל מצד שני אנחנו לא חייבים שיהיה לזה שם, או מה שאת אמרת עכשיו, זה בעיניי אחד הדברים הכי חשובים שצריך לקחת מהפרק הזה, שזה התחושה שלנו, ההרגשה הפנימית, אם אנחנו בכיוון הנכון, או לא בכיוון הנכון. ואנחנו יודעים, ואנחנו יוצרים רגע ומתחברים ומרגישים, אנחנו יודעים את זה. עכשיו אנחנו לא יכולים להיות 100%. תמיד, בכל דבר שאנחנו עושים, להיות בייעוד. יש את הספר של טים קלי, והוא אומר שם, אתה לא יכול להיות בייעוד כשאתה אוכל, כשאתה ישן, כשאתה עם החברים, כשאתה עושה סקס, לא הכל צריך להיות בייעוד. אבל אתה צריך כאילו שסך החלקים ביחד מרגישים לך שאתה בכיוון הנכון. והרעיון בעיניי, זה כל הזמן, כמו שאמרת עם הכוכב הצפון, כל הזמן לדייק את זה. סטיתי קצת הצידה, אני מרגיש שמשהו לא נכון שלא זה, אני עושה תיקון וחוזר. כמה זמן ייקח לי לעשות את התיקון, איך אני אעשה את התיקון הזה, זה תלוי בי. זה יכול לקחת לאנשים הרבה זמן. אבל אם לומדים, כמו שאת אמרת, להתחבר לתחושה הזאת בפנים, לאינטואיציה,
התיקונים הרבה יותר מהירים וקלים. אחד הדברים שהכי חשובים לי להבהיר לכל מי שמקשיב לנו עכשיו, זה מאיפה באה התשובה, מה הייעוד שלי. אני חושב שזה יותר חשוב אפילו מהייעוד, מכיוון שרובנו חיכינו שמישהו יבוא מבחוץ ויגיד לנו, הייעוד שלך ימנה אותנו, את יודעת, תיתן לנו איזה כתב מינוי, ויגיד לנו, זה הייעוד שלכם. ציפינו אולי שיעשה את זה, איזה מורה, או איזשהו מדריך, שהיה לנו לאורך השנים, או שההורים שלנו יגידו לנו, זה הייעוד שלכם, או שאחר כך באוניברסיטה, איזה פרופסור יגלה אותנו, או סוכן, שראה את הטלנט שלנו, את הכישרון שלנו, ויגיד לנו, זה הייעוד שלכם, ובעצם אחד הגילויים הכי חשובים, זה שהייעוד לא בא מבחוץ, הוא בא מבפנים, שאנחנו צריכים למצוא בעצמנו את הייעוד בתוכנו, ואני חושב שאחד הדברים הכי פוקחי עיניים בשבילי היה לגלות, שההמצאה זה למצוא את מה שכבר קיים בתוכי. זאת אומרת, ולכן אני אומר, התשובה יכולה לבוא מהחלק שממציא, או החלק שיודע מה הייעוד שלי, והוא בדרך כלל נמצא בתוכי, אחד יגיד שזה מהראש, השני יגיד שזה הנשמה, או הלב, או הבטן, או האינטואיציה, או כל דבר אחר, אבל הגילוי של הייעוד מתחיל בחיבור פנימי, לחלק בי שיודע, או לחלק בי שממציא, שממנו תבוא התשובה, וכשיש לנו אותו, אז יש לנו הרבה יותר מהייעוד, יש לנו תשובות לכל השאלות שאי פעם אנחנו נרצה לשאול, אבל ספציפית להיום אנחנו נקבל את התשובות מבפנים ולא מבחוץ, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, שאני מרגיש לפחות, שכל מי שהגיע אליי ללמוד את הייעוד, ציפה שאני אגיד לו, זה הייעוד שלך, go for it, לך על זה. אני יכולה להגיד שאני כשעוד כזה הייתי בשלבי חיפוש, נורא עצבן אותי התשובה הזאת של תמצאי את זה בתוכך, אני לא יודעת. אני באמת לא ידעתי איך לעשות את זה. ואני ממש, אני נראה לי גם אמרתי את זה בפרק הקודם, שישבתי מול ChatGPT, ושאלתי אותו שאלות. אמרתי לו, תגיד לי איך למצוא את הייעוד שלי, ואז אמר לי, הוא כתב לי כמה שאלות, ואני עניתי לו, ועדיין זה לא עזר לי. אז כאילו, איך הייתם מדייקים את זה? אתם מבינים את השאלה שלי? כן. בוודאי. את יודעת, לפני שהתעסקתי בייעוד, במתנה וזה, אז העברתי אנשים תהליכים של קואוצ'ינג רגיל. ובאחד המפגשים עם איזה מישהו, עזרתי לו למצוא את הייעוד שלו, בלי להתכוון. עכשיו, ישבתי שם, והוא מתלהב, והוא אומר לי, יו, תקשיב אחי, אני יודע מה הייעוד שלי. אני כאילו, תוך כדי השיחה פתאום אומר לי, אני יודע מה אני אמור לעשות. עכשיו, הוא אומר לי גם, זה כאילו תמיד היה שם, זה היה מאחורה בראש, אני פשוט אף פעם לא הקשבתי לקול הזה, מה שדיברנו, ולא הלכתי במסלול הזה. עכשיו הוא התלהב, והתחיל לחשוב, ותכנן איך הוא הולך לעשות את זה, ואיך להגשים וזה, אבל אני הייתי בעננים, כי אני זכיתי לקבל הצצה, למקום המדויק עבורי, איך אני רוצה להרגיש, ואיך אני רוצה להשפיע על אחרים, זאת אומרת, הבנתי שם שזה חלק מהמתנה שלי, להראות לאנשים את הדרך, לתת להם השראה, להראות להם את הדרך לכיוון שהם רוצים להגיע אליו, וזה היה איזה מומנט כזה, וגם הבנתי שכמו שאמרת מקודם, אנחנו מצפים שפתאום אלוהים ירד מהשמיים, איזה חרב כזה, ויחתיר אותנו, ופתאום זה איזה רגע של הערה, וזה בכלל לא ככה, זה יותר כמו איזה נפילת הסימון, שאתה פתאום כזה יושב עם עצמך, אחרי הרבה ניסוי וטעייה ולמידה, ואתה אומר לעצמך, וואלה, זה באמת מי שאני, כאילו תמיד עשיתי את זה גם, תמיד עשיתי את זה עם המשפחה שלי, עם החברים, עם אנשים שאני פוגש, אז אני מרגיש לא צריך לחפש רחוק, צריך לחפש בפנים. זה מגניב, כי זה נשמע כאילו שניכם מצאתם את הייעוד באותו רגע. הוא מצא את הייעוד שלו, ואתה מצאת את הייעוד שלך, של לעזור לאנשים למצוא את הייעוד שלהם, וזה מה שמקסים. והדרך היחידה, דרך אגב, למצוא את הייעוד, ולהרגיש את מה שאתם הרגשתם באותו יום שניכם, זה להיות בנוכחות. זאת אומרת, המומנט מגיע כשאנחנו נמצאים בכאן ועכשיו, כשאנחנו מחפשים את הייעוד שלנו, אנחנו רצים אחרי משהו עתידי, אנחנו כל הזמן נרוץ אחריו, ונהיה בתחושה של פספוס ושל אני לא יודע. וכשאנחנו בנוכחות, ואנחנו עושים את החיפוש נכון לעכשיו, את יודעת, אני מאוד אוהב להגיד רק היום, בסדר? כי זה מוריד מאיתנו את כובד המשקל של עכשיו אני קובע את הייעוד לכל חיי, וזה כזה דרמטי שאני מעדיף לחפש את זה, ורוב האנשים באמת, הם בחיפוש אחרי הייעוד שלהם, כל החיים שלהם, זה החיפוש, מחפשים את הייעוד, אני קורא להם המחפשים, ואנחנו רוצים לדבר אל המוצאים,
בסדר? אז finding your purpose של טים קלי זה למצוא את הייעוד האמיתי שלך, ולמצוא עושים כאן ועכשיו, זה פשוט רצף של קבלת החלטות דרך שאלות פנימיות, שהתשובה היא יכולה להיות מאוד אינטואיטיבית, שקופצת לנו וברורה לנו, או שאנחנו עושים משהו שנשמע כזה הזוי ולא רציני, אנחנו ממציאים, ואנחנו מבינים שכל ממציא בעולם, כל ממציא, הגדולים ביותר, איינשטיין, ניוטון, מי שאתם רק רוצים, ההמצאה הייתה מציאה של התשובה בתוכם. ולחלק מהם אמרו, זה upload כזה של הרעיון, זה בא מבפנים, חלק אמרו, זה download של הרעיון, זה בא דרכי ויצא החוצה, אבל לכל אחד ואחד מאיתנו יש את זה בתוכו, וכל מה שאנחנו צריכים זה רגע להשתחרר מהאמונה הזאת שזה יבוא מבחוץ, אלא שמישהו יגיד לנו את זה, כי אם הוא יגיד לנו, זה השתקפות של הייעוד שלו שהוא רואה בנו. כן. בסדר? זה לא יהיה הייעוד שלנו, אנחנו חייבים לעשות את העבודה הפנימית הזאת, וכשאת אומרת אני, אז זה לפעמים חלק שמשתלט עלינו. זאת אומרת, יש בי חלק שיודע את הייעוד, ויש לי חלק שלא יודע את הייעוד ומאסס, או יש לי חלק שרוצה לדעת את הייעוד, אתם מבינים, אנחנו מפרידים את החלקים מאיתנו, זה לא אני לא יודעת את הייעוד שלי, יש לי חלק שלא יודע, יש לי חלק שמאסס, יש לי חלק שהוא בסימן שאלה, יש לי חלק שמתלבט, אבל יש לי חלק שיודע. ואני שואלת את עצמי, למה אני מקשיב? האם אני נותן מקום לחלק שיודע? האם אני שואל אותו את השאלות הנכונות? ואם אני אשאל את השאלה הנכונה, תבוא גם התשובה הנכונה. ואם אני לא אדייק בשאלה, אז אני אמשיך להיות בחיפוש, זה כמו ה-wannabes, בסדר? שרוצים להיות משהו, אבל הם לא. זה נורא מתסכל להיות בפער הזה של, אני נורא רוצה לדעת מה הייעוד שלי ואני לא יודע. וזו שאלה של המון אנשים שואלים, ואני חושב שהיא צריכה להיות שאלת השאלות עכשיו. למה אני פה? מה הייעוד שלי? יש לי מתנה לתת בעולם, כמו שאתה עושה בכל ההרצאות שלך, ולהביא את המתנה מבפנים, ואני רוצה להגיד לכל מי שמפחד לעשות טעות, לא לדאוג. אתם תוכלו לדייק את זה כל הזמן. התשובה היא נכון לרגע זה, והיא לא צריכה להיות לעולמי עד. כי אנחנו מתפתחים ואנחנו משתנים. כן, דיברנו על זה גם בפרק הקודם. ואנחנו כל הזמן רואים יותר ויותר דברים, ממש ככה. אני רוצה להוסיף משהו, כי זה איזו תובנה מאוד חשובה שנפלה לי בשנים האחרונות, זה שגם דיברנו על זה שבאותו רגע הבנתי שאני צריך לעזור לאנשים למצוא את הייעוד שלהם. והבנתי שגם זה לא הייעוד שלי. זה רק דרך שאני בוחר להביא את המתנה שלי לידי ביטוי. עכשיו, היא יכולה לבוא לידי ביטוי במלא דרכים. זאת אומרת, אני יכול לשנות את זה מחר ולהחליט שאני יותר לא עוזר לאנשים לגלות את הייעוד שלהם, ואני עושה משהו אחר, אבל גם במקום הזה, המתנות שלי באות לידי ביטוי. החוזקות שלי, היכולות שפיתחתי לאורך השנים, הכישרונות האלה שיש לי, שאולי לאחרים אין, וכל אחד יכול להתחבר לדברים האלה שבאים לו בקלות, ולאחרים זה קצת יותר קשה. אז כאילו לקחת את האוסף של הדברים האלה, שאלה בעצם המתנות, ואיך אני בוחר להביא אותם לידי ביטוי היום. מדהים. אז מהניסיון שלכם, אנחנו גם מדברים הרי לאנשים שכן מצאו את הייעוד שלהם בסוף, אבל הם לא מממשים אותו. למה הם לא עושים את זה? קודם כל אנחנו נתחיל בזה שאני רוצה לעשות הפרדה בין כאלה שרוצים להתפרנס מהייעוד שלהם, וכאלה שרוצים לקבל משמעות מהייעוד שלהם. זאת אומרת, יש פה שני אלמנטים, אנחנו מכירים את השיטה היפנית, איקיגאי, שרוצה גם להרוויח. זאת אומרת שהעולם ישלם לי, שאנשים יהיו מוכנים לשלם לי על הייעוד שלי. אנחנו כישראלים, כיהודים, מוכנים להתפרנס ממשהו אחד, ושמשהו אחר יהיה הייעוד שלנו, ונעשה אותו או כהתנדבות, או כמשהו שהוא צדדי לפרנסה שלנו. אבל אפשר גם וגם. ואת צודקת, פעם אחת עשינו פרויקט מאוד גדול אצל שרי אריסון, ביחד עם טים קלי, ועבדנו עם כל החברות שלה כדי למצוא את הייעוד, ובתוך התהליך ממש כשהתקדמנו מאוד מאוד מאוד, קיבלנו טלפון משרי אריסון שאומרת, אני רוצה לעצור את כל הפרויקט. אמרנו, מה קרה? זה מתקדם ממש טוב. אז היא אמרה, הבנתי שאם אנחנו יודעים את הייעוד אבל לא מממשים אותו, עדיף לא לדעת. אז באמת זה משהו שאנחנו צריכים לקחת אותו.
לתשומת ליבנו, כשאנחנו הולכים על המסע הזה, של למצוא את הייעוד שלנו, השלב הכי משמעותי זה לממש את הייעוד שלנו. כן. לעשות את זה, ולא רק לדבר על זה, לא רק לראות את זה. הפער הזה הוא פער כואב. בסדר? זה פער שקשה להיות בו. ולכן אנחנו רוצים איזושהי דרך, ואני הבאתי איזושהי דרך שאתה שקללת אותה בצורה מדהימה, והדרך הזאת היא הדבר החשוב. כי אמרנו קודם, בינינו לבין הייעוד, נפתחת הדרך. ואת הדרך הזאת, אם אנחנו עושים נכון, ואנחנו ניתן עכשיו כמה צעדים ביחד, נעשה כזה צעד, וכשאנחנו עושים אותם, אנחנו ממש מממשים את הייעוד שלנו, שזה הדבר שבשבילו באנו לעולם הזה, לממש את הייעוד, את הפוטנציאל, את מה שבאנו לשנות בעולם, וזה הדבר הכי מגניב, להיות במקום שבו אתה מרגיש שאתה מממש את הפוטנציאל שלך, מממש את הייעוד שלך, שאתה על הדרך שלך, ויש דרך לעשות את זה. אז אם הייתם עכשיו יושבים מול רעות של גיל 21, לפני 6 שנים, והיא רק בתחילת תהליך החיפוש שלה, איך הייתם מקצרים לי את הדרך? איזה טיפים הייתם נותנים לי? אז מההיכרות שלי איתך, ואני יודע עם מה התמודדת, והיה חשוב לך להגדיר, אבל כמו שאת מבינה עכשיו, זה לא תמיד פשוט להגדיר. התרגיל הראשון שאני עובד עם אנשים, וגם בהרצאה אני מדבר על זה, זה קודם כל להבין את הערכים שלנו, את מה שחשוב לנו. זה, יש אנשים שעכשיו יאזינו ויגידו, מה אתה מדבר איתי על ערכים, זה הכי בייסיק, עשיתי תרגילי ערכים ב1000 סדנאות, אבל אני אומר, עצרו רגע, לפני שאנחנו מגדירים ונכנסים עמוק וזה, למה אני אומר לגלות את הערכים? כי ברגע שאני יודע את הערכים שלי, נגיד רשימה של 5 ערכים הכי חשובים, אני יודע מה חשוב לי בחיים. אני יודע מה הדברים כרגע שהכי חשובים לי, וזה גם משתנה עם הזמן. עכשיו אני יכול לקחת את אותם ערכים, ולעשות פעולה אחת, שמחזקת כל ערך. לדוגמה, אם הערך שלי הוא בריאות, אז פעולה אחת שאני יכול לעשות השבוע, או החודש, או מה שזה לא יהיה, שתחזק את הערך. אם אני עושה פעולה, שמחזק את כל ערך, שאלה הדברים הכי חשובים שלי, אני ארגיש בייעוד. אני ארגיש שאני בדרך, כי אני עושה את מה שתואם את סט הערכים שלי. זה כל כך פשוט, באמת. אנשים מחפשים דרכים מורכבות, זה פשוט. מכאן אפשר להתקדם ולהתחיל להגדיר ועוד פעולות פרקטיות, אבל אני אומר, אתם רוצים כבר להרגיש תחושה שאתם במסלול, זה הדבר הראשון. אני הייתי לוקח אותך למסע כזה שהייתי מבקש ממך לעשות רשימה של דברים שאת טובה בהם ואת אוהבת אותם. זאת אומרת, ואני מקווה שהיו לך איזה לפחות 5 עד 10 דברים שאת גם טובה בהם וגם אוהבת אותם. ברגע שיש לנו את התשובה לשתי השאלות האלה, אנחנו יכולים להמשיך הלאה בחקירה של האם העולם צריך את זה, האם את מקבלת מזה הרבה ערך, הרבה משמעות, כשאת עושה את מה שאת טובה בו ומה שאת אוהבת אותו. הייתי מתחיל משם, והייתי אומר לך, מוריד טיפה את הפרפקציוניזם, ספציפית אני מדבר עלייך, או החרדה לעשות טעויות, או ללכת בנתיב שהוא פחות טוב לי, והייתי אומר, כשאנחנו מתרגלים לעשות דברים שאנחנו גם טובים בהם וגם אוהבים אותם, זה מוביל אותנו לבד ומדייק אותנו. כן. וככל שאנחנו נגדל, ככל שאנחנו נתמקד על הדברים האלה, זה יהיה מעין המצפן שלנו. אז אנחנו נוכל לראות באמת שהייעוד הזה, הכוכב הצפון הזה, נגלה בפנינו. באנגלית יש את המילה הזאת, unfold, כאילו מתגלה בפנינו. ולפעמים מהמקום שבו אנחנו נמצאים, בגלל שאנחנו כל כך רוצים לדעת, אז יש לנו קצת ערפל. אנחנו לא רואים את הדרך בצורה מאוד מאוד ברורה. אז אנחנו נוסעים לאט, אבל בבטחה קדימה, ולאט לאט הוא מתפוגג, ואנחנו רואים ליותר מרחק ויותר מרחק ויותר מרחק, ואנחנו נשאל שאלות, כמו שבאמת עידן שואל בכל הרצאה שלו, של מה המתנה שלך, מה את עושה לכולם, כל הזמן, באופן אוטומטי, בלי מאמץ, זה כאילו הדוינג של התת מודע, ופתאום זה יהיה לך ברור, את נותנת ביטחון, או את שואלת שאלות, או את תומכת באנשים, או את עוזרת להם למצוא את התשובות, או שאת נותנת להם השראה, או שאת מכילה אותם, או שאת מוציאה מהם את המקסימום, ממקסמת את הפוטנציאל שלהם, כל אחד יגלה מה המתנה שלו, אבל זה משהו שדרך העבודה הפנימית לאורך זמן מתגלה בפנינו. מי שמנסה, את יודעת, אינסטנט, כאן ועכשיו, לקבל את התשובות,
אז לפעמים הוא מצמצם את האפשרויות. אז חלק מהדבר היפה בייעוד זה המסע שלנו, ולהבין שזה הדרך. ואני חושבת שעוד משהו שחייב לבוא עם זה, זה פשוט להתחיל. כי אף פעם לא נהיה בטוחים ב100%. אני תמיד הייתי עם הססנות מסוימת בכל צעד שלקחתי, אבל זה בדיוק העניין הזה עם הערפל שאתה מדבר עליו, שלאט לאט מתבהר, לפחות לכמה מטרים הקרובים. וגם אם זה לא נכון, אז לפחות, קודם כל צברנו בעצמנו אמונה שאנחנו ניסינו. שאשכרה באנו כזה לעולם של הדוינג, ניסינו, סבבה, נכשלנו, זה תמיד עדיף מלא לנסות, וממש לומדים מזה גם מה לא טוב לנו ומה לא נכון לנו, כי בסוף, מה עיכב אותי? למה משכתי את זה 6 שנים? כי לא הבאתי את זה לפרקטיקה. ישבתי אני מול עצמי עם המוח שלי, וחשבתי ושאלתי, אבל אף פעם לא ניסיתי. הייתי נורא פסיבית, כאילו, לדברים האלה, ובשנה, שזו השנה הזאת, שהתחלתי לפעול, תראו מה קרה. הכל קרה. אז זה כאילו, לפי דעתי כזה, החלק השלישי של הפאזל. אולי כמה תיקונים במילים שיעשו הבדל. ניסיתי, זה לא עשיתי. חבר'ה, תיזכרו ותלמדו את זה. כל פעם שאנחנו אומרים ניסיתי, אנחנו נשארים ברמה תיאורטית, ברמת המחשבות, ולא נכון. ברמת העשייה. וגם להיות טיפה יותר מכילים ורקים, כמו שאת הזמנת לשנה הקרובה, לגמרי. אצלך, לגבי הטעויות. אין טעויות. בואו נבין את זה, אין טעויות. הדרך מדייקת אותנו. ולפעמים אם אנחנו עושים החלטה, שלא הובילה אותנו לאן שאנחנו רוצים, היינו צריכים לעשות את ההחלטה הזאת, דיברנו על זה פעם שעברה, זה חלק מהדרך שלנו, ולכן אנחנו צריכים להיות רגע רכים אל עצמנו, ולהגיד תודה על ההזדמנות לזהות, שסתינו מהדרך, והצלחנו לחזור, כמו שאתה אמרת קודם, מהר יותר, מהר פחות, ככל שאנחנו יותר מיומנים, ומחוברים פנימה, אז התיקונים שלנו הם יותר מהירים, אנחנו רואים, צריך לעשות, את ממש שיתפת אותנו לפני השידור, על איזושהי החלטה שעשית עכשיו, להתמקד יותר בלימודים ופחות בעבודה וקריירה, בשלב הזה של החיים שלך, זה יחסית תיקון מהיר, ברגע שהבנת שסתית, טק, מתקנת, וזה יכולת אמיתית, גדולה שלנו, וזה קורה רק לאנשים שיודעים את הייעוד שלהם, כי אנשים שלא יודעים את הייעוד שלהם, לא ידעו שהם טעו, לא ידעו שהם סתו, הם יישארו בבלבלה הזאת, והם יגידו, אני לא מבין למה זה לא קורה לי, אני לא מבין למה אני מרגיש את הפספוס הזה בפנים, וחבל. גם המחשבה הזאת שיש לנו שליטה על הכל, המחשבה הזאת שאם אני אשב עכשיו ויתכנן, ויהיה לי ממש את ה-road map הזה, לאן אני רוצה להגיע, ואני רואה כבר את זה, כאילו זה באמת יקרה ככה, וזה כל כך לא נכון, באמת זה כל כך לא נכון, ואני גם בן אדם כזה, אני גם תמיד רציתי, אני אוהב לתכנן, ולאן אני מגיע, ולאן זה, ונוכחתי לדעת עם השנים, שלא משנה לאן אני מכוון, ולאן אני הולך, הדברים משתנים בדרך בלי סוף. זאת אומרת, הכוח האמיתי הוא לא בא לתכנן, הוא בא לשנות תוך כדי תנועה. כמו שאמרת, להתחיל לעשות פעולות שמקדמות אותי, להתנסות בדברים שאני הולך לכיוון שאני רוצה, עם נחישות מאוד גבוהה של לזהות, לא טוב פה, בוא נעשה משהו אחר, לא טוב לי כאן, אני בוחן אופציה אחרת, והשינוי המתמיד הזה, זה בעיניי מה שעוזר לדיוק הכי מרבי שאתה יודע שאתה בייעוד שלך. אני מרגיש שאפילו יהיה נכון עבורנו, את יודעת, לפצל ולעשות פרק אחד שלם, על לממש את הייעוד, כי למצוא את הייעוד זה דבר אחד, ללכת בדרך שלי, זה דבר נוסף, ולממש את זה, יש לנו ממש סטפס, ממש, זה... אפילו חשבתי שתעשו לי תהליך ייעוד בלייב, ממש כאילו one on one כזה. אז אנחנו בסוף הפרק, ובפרק הבא אנחנו הולכים לדבר הגשמה, ולתת כלים פרקטיים, על איך אנחנו באמת יכולים להגשים את עצמנו, ולהתחיל לעשות צעדים לעבר הייעוד שלנו. אבל חשוב לי לשמוע מה את ככה לקחת מהפרק, מה נגע בך, מה את אוספת איתך ולוקחת קדימה. אז משהו שמאוד נגע בי וככה גם נורא עוזר לדייק באופן כללי, זה באמת להבין מה הערכים שלנו. עכשיו כמו שאמרת, כל אומרים כזה, יאללה הערכים, וזה לא. זה נורא נורא קשה, כאילו בוא ננסה רגע לדייק את רשימת הערכים שלנו ולפעול על פיה, זה ממש מצפן. האם ההחלטה הזאת תואמת את הערכים שלי כן או לא, זה די פשוט, ואז אנחנו כבר כאילו מנפים החלטות לא טובות מראש. אז זה הדבר הראשון שנורא עוזר ככה לדייק. וגם, אנחנו עושים מעצמנו נורא סיפור, אנחנו חושבים שאנחנו איזה משהו גדול, לא,
אנחנו מחליטים להיום, שום דבר הוא לא ביג דיל, לא חרצנו את גורלנו עם אף החלטה. אני חושבת שזה מוריד הרבה מהלחץ כשמחליטים, וזה קצת כזה מנקה את המסכי עשן, ואפשר ללכת יותר בביטחון בדרך, כי אתה מבין ששום טעות פה היא לא קריטית. גם אם נרשמת לתואר ואתה מחליף אותו עכשיו, הכל טוב, אתה לא הראשון ולא האחרון. אז זה ככה משהו שנורא עוזר, והדבר השלישי זה באמת, once החלטת, once יש לך כיוון, לך תבדוק אותו. לך תבדוק אותו, כי זה עדיף היה, נגיד, היית מעדיף לבדוק אותו לפני 3 חודשים. אז היום זה לפני 3 חודשים שלך. תתחיל. אז זה שילוב כזה של עולם הרוח ועולם החומר ביחד, וזה מה שככה הכי תפס אותי, וגם לדעתי הכי עזר לי, so far, כאילו, והכי נגע בי. מדהים. חבר'ה, היה לי כיף. גם לנו. תמיד כיף. אנחנו נתראה בפרק הבא. יאללה, מממשים את הייעוד.